המחזאית והתסריטאית ענת גוב מתה הערב מסרטן בגיל 59. היא נאבקה במחלה שנים ארוכות, נאבקה בדרך שלה. אנחנו איתך, יונתן ריגר, עם הסוף העצוב הזה. זה עצוב מאוד. יונית ענת גוב נפטרה לפני כמה שעות בביתה בשנתה ממחלת הסרטן בגיל 59. הלווייתה תארך מחר באחת בכפר סבא. ענת גוב הייתה אחת המחזאיות המצליחות בישראל לפני 5 שנים. היא חלתה במחלה, ומה שהיה מיוחד ויוצא דופן אצל ענת גוב, זה לא רק שהיא דיברה על המחלה באופן ישיר, בוטה ואפילו מצחיק. יתרה מכך, במהלך המחלה, לפני שנה וחצי, החליטה לכתוב קומדיה על הסרטן. סוף טוב, ההצגה שעלתה בקאמרי ששברה לא מעט טאבואים. על אבדה גדולה לתרבות הישראלית, בכתבה הבאה. אני לא נאבקת. אני צוחקת כל הדרך אל הקבר. זה הכל. לא נאבקת. אני מקבלת תרופות, רק אלה שאני מחליטה, שאני יכולה לחיות איתם, גם חיצונית וגם כמובן מבחינת ההרגשה. בינתיים יש לי עם הסרטן איזה מין ריקוד כזה נחמד. אנחנו לא מעצבנים אחד את השני יותר מדי. התעצבן יום אחד, נגיד יפה שלום, נרים דגל לבן ו... שמה לעבור את כל הסיוט הזה? אבל מה תעשי בבית? אני אתענג על כל רגע שנשאר לי, ואני אתחיל להתכונן. להתכונן למה? ללכת להביא קרח, כמו שאומרים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, למות. ענת גוב נולדה בטבריה לפני 59 שנים. היא שרתה בלהקת הנחל, שם היא פגשה את מי שיהיה בעלה במשך 35 השנים הבאות, הזמר גידי גוב. השניים עבדו יחד כשענת כותבת תסריטים לזה וזה וללילה גוב, וגידי נמצא בפרונט. לפני 5 שנים ענת חלתה במחלת הסרטן והתמודדה עמה בדרכה הישירה, הבוטה והמיוחדת. מהרגע הראשון היא החליטה לא לעבור טיפולים כימותרפיים. אני במחלקת אשפוז יום אונקולוגי. המילה מוות, אני כבר, אתה יודע, מזיינת לאחיות המוח, מוות, מוות, מוות. והם בהלם, כי לא מדברים על זה. לא מזכירים את המילה הזאת עכשיו. אני לא אגיד יותר את השורש מם ואבטף. כאן לא מדברים על זה. לא מדברים על זה? לא. כאן לא מדברים על זה? מה את לא מבינה? לא מדברים על זה, וזהו זה. לא חושבים על זה אפילו. חס וחלילה, חס ושלום. אז איפה ידברו על זה אם לא כאן? מהרגע הראשון. היא לקחה אותנו בידיים, אמרה לנו, רבותיי, מעכשיו זה יתנהל ככה וככה וככה, וזהו, ומאותו רגע, באמת... מדברים על המוות. כן, לכי תעשי קפה. בסוף שנות ה-90, גוב כתבה את ההצגה "החברות הכי טובות" שהפכה לשלאגר. לפני שנה וחצי, כחלק מההתמודדות עם המחלה, גוב כתבה קומדיה על הסרטן, סוף טוב בקאמרי. הבנתי מה הדבר הנכון לעשות. מה? ללכת הביתה. בעיניי החיים הם לא דבר קדוש. התוכן שלהם הוא דבר קדוש. הערך שאתה נותן להם אולי, גם שום דבר לא קדוש בעיניי. מה הבעיה במחלה הזאת? שבאיזשהו שלב הופכת לך להיות סרטן. לשם אני לא רוצה להגיע. אז כל עוד אני מסתכלת בראי ואני רואה את עצמי, אני אמשיך. ברגע שאני אתחיל לראות את הסרטן גם מבחינה פיזית, אז אני אגיד יפה שלום. המוות לא מפחיד אותי. אני לא מבולבלת. אני הכי לא מבולבלת שהייתי בחיים שלי. אני פשוט לא רוצה לעבור את כל המסלול הזה של כימו הקרנות, ניתוח סיטי, כימו ביולוגי סיטי, ניתוח סיטי, כימו רדיולוגי, ביולוגי, רדיופוני. אני רוצה לעצור עכשיו. והערב הכל נעצר. ענת גוב נפטרה בביתה בשנתה כפי שביקשה. היא הותירה אחריה את בעלה גידי גוב, 3 ילדים ושני נכדים. לגבי הלוויה, אני חושבת שבכל זאת אני אשאיר להם להתאמץ קצת. אני בכלל הייתי עושה קבר בצורת מגלצ'ה, באמת, שהנכדים יבואו. כן, שיבואו, שיהיה שמח. עבדה גדולה הערב. עכשיו...